לקח זמן רב כל כך לפני שמשפחת עולמה כובדה. מדוע הדורות בפולין ובישראל לא הכירו אותם, למרות שהם החזיקו בלבבות גדולים כל כך עבוריה הם בני האדם שעבור אמונתם באנושיות הקריבו את חייהם שלהם. אלו היו גאולותיהם של הפולנים שעקרו את חוק הכיבוש הגרמני, ובזרתם לרעם ליהודי סיכנו את חייהם שלהם, את חיי ילדיהם שלהם. שנים 10 נפשות אדמה הם ניסו להציל ממשפחות גולדמן, שאל, גרינפלד ודידנר. יוזף ויקטור יכולו היו לעבור את המלחמה בשקט ובשלווה. הוא היה דבוראי חשמלאי חדשן, כאלה שפולין נזקקה להם לאחר המלחמה. היא הייתה עם ל7 ילדים קטנים, כשהאחרון שבהם במצב מבורך. את חייהם שלהם ואת חיי ילדיהם הם סיכנו עבור אחרים באמונה, במנהגים ואפילו בשפה, למרות שהיהודים האלה כנראה דיברו גם פולנית. אלו היו גאולותיהם של הפולנים שעקרו את חוק הכיבוש הגרמני, ובזרתם לרעם ליהודי סיכנו את חייהם שלהם, את חיי ילדיהם שלהם. שנים 10 נפשות אדמה הם ניסו להציל ממשפחות גולדמן, שאל, גרינפלד ודידנר. מי שאזכיר אותם בואו נקרא להם בשמם, ולא דזימייזלש, שוטר כחול הקור מאוקראינה, שנחשב על ידי המקומיים לאוקראיני. הקציני לרדיקן ביצע מרצונו מעשה של כפירה, אפוסטסיה. לאחר המלחמה פקיד מכובד שום עונש לא פגש אותו. התוראי יוזף קוקוצ'קי עונשו אכן מצא אותו, הוא מת בכלא על מאסר מגונה על ידי האמצ'צ'קי. אלו היו גאולותיהם של הפולנים שעקרו את חוק הכיבוש הגרמני, ובזרתם לרעם ליהודי סיכנו את חייהם שלהם, את חיי ילדיהם שלהם. שנים 10 נפשות אדמה הם ניסו להציל ממשפחות גולדמן, שאל, גרינפלד ודידנר. הטרגדיה הגדולה ביותר הייתה שביום מותה לאחר מותה בוויקטוריה ב-24 במרץ של שנת 44, הילד האחרון השביעי, האם שכבר לא הייתה בין החיים, ילדה בקבר לאחר 50 שנה, הם קיבלו מדליות לאחר מותם, הם כבר אינם זקוקים להן.